עשיתם כמה דברים ממש חשובים במשך היום? ביצעתם כמה משימות חשובות? עזרתם לבני משפחה, לאחרים? אבל בכל זאת בחלק מהמשימות שביצעתם לא היה לכם חשק? עשיתם בגלל שצריך, בגלל שהמצפון חייב אתכם, בגלל ההרגל, או מכל מיני סיבות שונות. הגעתם לסוף היום, ואם עשיתם רשימת משימות ועברתם עליה, בטח סימנתם וי ליד כל אחת מהמשימות, והרשימה נסגרה. אבל אתם לא לגמרי מרוצים, כי חבל לכם שחלק מהדברים שעשיתם ביצעתם מתוך הרגל, חובה, מצפון או מסיבות אחרות, ואתם לא שלמים עם תחושת ההחמצה לא במה שעשיתם אלא בדרך שבה עשיתם אותם. פרשת השבוע, פרשת במדבר, פותחת בציווי על משה לספור את היהודים. ועד כדי כך חשובה ספירת היהודים שכל החומש נקראת על שם ספירה זו, חומש הפקודים, הספירה. אמנם סופרים כל פרט לחוד, אבל עצם הספירה מראה על חשיבות. כי סופרים דבר יקר, אדם יספור כמה מרגליות יש לו ולא יספור כמה קסמים יש לו, ולכן האיכות באה לידי ביטוי על ידי הכמות. האיכות והכמות בדרך כלל שזורים זה בזה, ולא עוד אלא שבמקרים רבים הכמות מביאה לאיכות גבוהה ומוערכת יותר כאין חכם כבעל הניסיון. לדוגמה, המוזיקאי הידוע מוצרט חיבר בין 600 ל-900 יצירות מוזיקליות ורק כ-20 עד 50 זכו להכרה בינלאומית. תומאס אדיסון ערך הרבה מאוד ניסיונות עד שיצר את הנורה החשמלית, ובתקופה הקרובה יותר לימינו, ג'יימס דייסון יצר מעל 5,000 דגמים של שואבי אבק עד שהגיע לדגם הפופולרי שנמכר בשוק וידוע בהצטיינותו. בכל המקרים הללו השקיעו בניסיונות רבים עד שהגיעו למוצר מוגמר. התמדה בפעולה בלי לחץ מתמיד לגבי התוצאות משפרת אותן. כשאתה חוזר על דברים אתה בדרך כלל עובד לפי תוכנית מובנית, וזה לא כמו שאתה מתחיל דבר חדש ולא יודע מאיפה להתחיל. ובזמן שאתה מתמיד אתה יוצר, משתף, מקדם, מקבל משוב ומשתפר. וההתמדה מעודדת אותך להמשיך ולפעול, ולא משנה איך יצא לך הפעם, אבל אתה מודע לעובדה שיש לך עוד הזדמנויות להתקדם מחר או מחרתיים. ועוד הישענות על כמות באה לידי ביטוי בכך שבמקום לשים את כל המאמצים שלך בפרויקט אחד, אתה מחלק אותם לכמה וכמה פרויקטים, ואם אתה לא מצליח בדבר אחד, אתה עובר לדבר אחר. ויש מי שהציע לפעול לפי הכלל הזה. תתכנן כמות אבל תשאף לאיכות, כי אם תכננת להגיע לכמות ולא שאפת לאיכות, תישאר רק עם הכמות. אבל האם תמיד הכמות מביאה לאיכות? בואו נבדוק. אם תחלק כמות צדקה קטנה ליותר מדי אנשים, הכמות הזעומה שיקבלו לא תועיל להם, ואילו אם היית מוסר את הסכום המוגבל הזה לאדם אחד, זה היה מועיל לו. נניח שמישהי מודעת לכך שחזרה על דברים מביאה תוצאות טובות, אבל מרוב שהיא רגילה לפעול בדרכים מקובלות ונדושות, היא תגיע לאותן תוצאות שהגיעה להן בעבר, אז אומרים לה תשמעי, תשתלמי, יש דרכים חדשות, פתחי את העיניים, תנסי למצוא דרכים יותר יעילות כדי להגיע למוצרים איכותיים יותר, ולפעמים זה ידרוש פחות מאמצים מצידך. לכן, במקרה כזה של קיבעון וחוסר פתיחות לדרכים חדשות שכדאי להשתמש בהם כדי לפתור בעיות, כמות העבודה לא תגיע לאיכות הרצויה. בימינו אפשר לתת גם דוגמה אחרת בה הכמות לאו דווקא מגיעה לאיכות, וזה יכול לקרות מתוך הסחת דעת כזאת. אתה פונה לצ'אט בינה מלאכותית, ואתה צריך תשובות מסוימות, ומצפה לקבל אותן. ובסוף אתה שוכח שאתה מדבר עם בוט מאוד חברותי, והשיחה מוסטת לנושאים אחרים, אולי קרובים, אבל הבוט הנעים הצליח להסיח את דעתך, ואתה מגיע לעוד ועוד פרטים שלא ממש קשורים לנושא שעליו אתה צריך תשובות, ואז ריבוי הכמות לאו דווקא מגיע לאיכות הרצויה. ביהדות אפשר לומר לאיכות שהיא ציפור חיינו, אבל נראה שהיא קשורה במקרים רבים אל כמות. בספר דברים כתוב כי אתם המעט מכל העמים, כלומר, אתם ממעטים את עצמכם ונותנים יותר מקום לאלוקים, וכך המיעוט של עם ישראל בא לידי ביטוי באיכות שלהם. כניעה לקדוש ברוך הוא. אבל אי אפשר להפריד אותה מכמות
אם נשווה את הפסוק הזה לפסוק מהושע שאומר, והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא ימד ולא יספר, בהחלט כמות. אז אם אתם המעט מכל העמים מדבר על איכות, ענווה, הרי שמספר שהוא רב ככל הים מציין את הכמות של בני ישראל. איך מסתדרים שני הניגודים הללו? אז יש הסבר שאומר שבמילים כחול הים הכוונה שכל גרגיר חול מצטרף עם עוד הרבה גרגירי חול כמוהו, וביחד צוברים מספיק כוח להבטיח גבול לים שלא יעבור אל היבשה. כך שגם המעט מדבר על איכות וגם חול הים כשמצטרפים הגרגירים יוצרים איכות ועוצמה. ובבוא המשיח נזכה גם לכמות וגם לאיכות מהסוגים שאינם מוכרים לנו בגלות. ועוד דוגמה של השפעת הכמות על האיכות היא הערכת קיומם של חפצי מצווה על ידי שימוש נוסף בהם. בגמרא בברכות כתוב שאם נעשתה מצווה בחפץ אחד יש להשתמש בו לעשיית מצווה נוספת. לדוגמה, לאחר שהשתמשו בלחם לעירוב, ישתמשו בו ללחם משנה בשבת. לאחר שימוש בציצית לשם מצווה, כשכבר אי אפשר להלביש אותו, כדאי ליצור ממנו סימניות לספרי קודש, וכן משתמשים בלולב שהתייבש בביאור חמץ. ודוגמה נוספת היא שימוש בבשמים, הכוונה לציפורן שהשתמשו בו להערכה בהבדלה. אפשר להכניס אותם באתרוג ולהריח את האתרוג עם הציפורן התקוע בו במקום בציפורן בעצמו. ומה אתם חושבים, אם נפריד את האיכות מהכמות, האיכות תרד מערכה? בואו נבדוק. מישהי תיארה את ההתמקדות באיכות בלבד במילים אלו. כשמרכזים את כל המאמצים ביצירת דבר אחד איכותי, זה כמו לשים את כל הביצים בסל אחד, והסל הזה נעשה מאוד עדין ושביר. כל ביקורת על תוצר המופלא שיצרנו תהיה הרסנית ועלולה להוריד לנו את המורל. למה? כי זה המוצר היחיד שהושקע בו עבודה רבה, ותלינו בו את כל תקוותנו. כשאתה שם דגש רק על האיכות וחושב שאם זה יצא טוב, מה טוב, אחרת אני זונח את כל העניין, אתה מרים ידיים ולא מנסה, ואתה מתייאש. במקרה אחר ניקח דוגמה של אישה, שיש לה שתי חברות טובות מחוץ לשכונה, ואין לה קשר של ממש עם השכנות שלה ועם אנשים בסביבה הקרובה. מה אתם חושבים? לא נורא. אבל כשתיתקע בלי מפתח, כשתצטרך כוס סוכר, או כשקורה משהו בבניין, דווקא הכמות של הקשרים הקטנים והפשוטים אלו שווה זהב. בו בזמן החברות האיכותיות שלה לא יוכלו להועיל לה מרחוק. ביהדות האיכות והכמות קשורים בקשר בל ינותק. במרכזו של עולם התורה ביבנה, לאחר חורבן בית המקדש, עמד בית המדרש תחת הנהגתו התקיפה של רבן גמליאל הנשיא. רבן גמליאל היה מנהיג שהאמין בטוהר ללא פשרות. הוא הציב שומר בפתח בית המדרש ונתן לו פקודה ברורה, כל תלמיד שאין תוכו כברו לא ייכנס. הוא חיפש את האיכות המזוקקת ביותר, אנשים שפנימיותם נקייה ויראתם קודמת לחוכמתם. מתוך כך, רק המעטים שמילאו ציפיות מחמירות אלו זכו לשבת בין ספסליו. אולם, בתוך בית המדרש התפתח מתח. רבן גמליאל נהג ביד קשה כדי לשמור על סמכות המוסד, ופעמים רבות פגע בכבודו של אחד מחכמי הדור האהובים, רבי יהושע. השיא הגיע בוויכוח על חובת תפילת ערבית, שבו השפיל הנשיא את רבי יהושע ברבים, ואילץ אותו לעמוד על רגליו זמן ממושך בזמן שהוא, רבן גמליאל, דרש בפני הקהל. הפעם החכמים לא יכלו עוד לשתוק. הם הרגישו שהנהגתו של רבן גמליאל הפכה למכבידה מדי ופוגעת בכבוד החכמים, והחליטו להעבירו מתפקידו. במקומו מונה רבי אלעזר בן עזריה, שהיה צעיר בן 18 שנים בלבד. הוא הביא איתו רוח חדשה לגמרי. הפעולה הראשונה והדרמטית ביותר של הנשיא החדש הייתה לסלק את השומר מן הפתח. הוא הכריז שמעתה השערים פתוחים לכל מי שחפץ ללמוד, ללא מבחני אישיות וללא סינון מוקדם. באותו יום קרה דבר מדהים. הגמרא מספרת שבאותו יום נוספו מאות ספסלים לבית המדרש כדי להכיל את הכמות האדירה של התלמידים החדשים שהצטרפו. העולם השקט הפך לזירה גועשת של דעות, קולות וויכוחים, ודווקא בתוך הריבוי וכמות התרחש נס לימודי. כל הסוגיות ההלכתיות הקשות שעמדו תלויות ועומדות במשך שנים נפתרו אחת לאחת.
ואז התברר שהכמות לא עושה את האיכות, אלא להפך, היא הפרטה אותה. רבן גמליאל ישב בביתו וראה את זרם התלמידים שוטף את בית המדרש, ודעתו חלשה עליו. הוא נתקף חרדה עמוקה ושאל את עצמו, שמא חס ושלום מנעתי תורה מישראל? הסיפור מגיע לסיומו היפה כאשר רבן גמליאל החליט להניח את גאוותו בצד. הוא הלך לביתו של רבי יהושע כדי להתפייס איתו. ובהערת ביניים, האם נמצא בעלי תפקידים רמים כאלו שהורידו מערכם היום ויעוטו להתפייס עם מי שהעליבו גם לאחר שהוסרו מתפקידם? מה שמוכיח גם על איכות נדירה של מנהיג, ועוד מנהיג קפדני שכזה באותם ימים. לאחר שהתפייסו, חכמים החליטו להחזיר את רבן גמליאל להנהגה, אך הפעם בשיתוף עם רבי אלעזר בן עזריה. והם פעלו ברוטציה. רבן גמליאל דרש 3 שבועות, ורבי אליעזר שבוע אחד, מה שיצר שילוב של סמכות ואיכות עם פתיחות וכמות. הלקח נותר חקוק לדורות. האיכות היא הכרחית כדי לשמור על האמת, אך הכמות היא זו שנותנת לחיים וכוח להתברר במסקנות מעשיות. ואסיים עם משהו אישי. בסוף כיתה ח' ואולי גם בסוף התיכון, חגיגת הסיום שלנו, התלמידות, בלי המורות כמובן, כללה טקס שריפת המחברות. למה לא אהבנו אותן? כי הכריחו אותנו ללמוד. כתבנו הרבה, שיננו הרבה, מה נשאר לנו מזה? ייתכן ונותרו כמה עקרונות ודברים חשובים בתודעה, אבל כנראה שכחנו הרבה פרטים שלא עניינו אותנו. כעת אנחנו לומדות מה שאנחנו רוצות, ובזמן שיש לנו ללמוד, ומתוך חשק, והלימוד איכותי. אבל האם לא נזרעו בנו לפחות זרעי התעניינות כשלמדנו כמויות גדולות בעבר? מה אתם חושבים?